תשמעו, נשבעת ששאלתי את השאלה הזאת, חשבתי שהיא רטורית ורק רציתי לוודא, והופתעתי כמה פער יש סביב המענק של 40%. אז בואו ננסה שוב פעם להבין את המענק 40% ונתחיל במה זה לא. זה לא תוספת 40% על כלל שירות המילואים שלכם. אז מה כן הרעיון שלו? אנחנו כבר יודעים שהמשכורת מילואים שווה לברוטו שלנו. בגלל שחישוב במילואים הוא לכל יום בפני עצמו וגם שישי שבת הם לא גלובלי, הם יום שמשולם בפני עצמו, אז המענק הזה אמור לתת את השיפוי הכספי לתעסוקה של ימים בודדים ועד לשבוע שלם. שם הפגיעה כבר מתקזזת. ועכשיו בתכלס, אתם תקבלו את המענק הזה רק על הימים שיהיו שארית מ7. המענק הזה יינתן על כל צו מחדש. ברגע שסוגרים לכם צו, מחשבים כמה מגיע לכם על הצו, ובואו ניתן דוגמה. עשיתם 273 ימים רצופים, זה מתחלק בול ב7, אתם לא תקבלו בכלל. עשיתם 186 ימים, רואים שלא מתחלק, יש פה יתרה, אז על ה-182 ימים שמתחלקים ב7 לא תקבלו כלום. על ה4 שנשארו כן תקבלו, ועכשיו בואו נבין איך מקבלים. אז על כל יום יתרה מה7 מקבלים תוספת של 40%, וכדי לחשב כמה יוצא לכם, קחו את שווי יום המילואים שלכם, נגיד 532 שקלים, תעשו במחשבון 532 כפול 0.4, וזה שווי המענק שתקבלו. מדרגות ההכפלה הן כלהלן. על יתרה של יום תקבלו 0.4, על יתרה של יומיים תקבלו 0.8, על יתרה של 3 ימים תקבלו 1.2, על 4 ימים 1.6, 5 ימים לפי יומיים תוספת. ופה מתחיל הטריק. בגלל שב7 ימים המענק מתאפס, אז על 6 ימים אתם תקבלו תוספת ששווה ליום אחד, וב7 ימים לא תקבלו אותו בכלל, כי יתאפס שוב. אז הבנתם? מקווה שאנחנו יותר בכיוון.